וולטה, כמה זמן לוקח לך? רגע, לא סיימתי להתלבש. הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה לאחר לוועדת קבלה. את ההזדמנות הזאת אני לא מוכנה לפספס בשום אופן. אתה יודע כמה זמן אני רוצה לעבור לגור ביישוב הזה? זזנו. אלטה, מה אתה לץ? אמרתי לך שהם מקבלים ליישוב שלהם רק יהודים. נו, אז נראה שלך לא תהיה בעיה להתקבל. אוי ביי. אם כן חברים, ועדת החוק ללאום דנה בסעיף שאפשר הקמת יישובים ליהודים בלבד, כמו שהיה בעבר, אתה יודע, יישובים, בכל זאת, חומה ומגדל וכו'. אבל הצוות הייעוץ המשפטי של הוועדה קבע שהסעיף פוגע בעיקרון השוויון, אין לו מקבילה באף חוקה בעולם, ולכן צריך לומר, כל נושא יהוד הגליל שהיה פעם וכו', כמובן היום הוא לא היה חוקי, יהוד ירושלים, או יהוד ירושלים, לא היה עובר בה, והחוק הזה לא מתקבל. זאת אומרת, הסיכוי שארי שם היה שמאלני יוכל לקנות בית באום אל-פחם, אתה יודע מה? אני מוכן להתערב איתך שאני יכול לקנות בית באום אל-פחם בקלות. אתה יכול רק לגור בו. אף אחד לא רוצה, ואני גם יכול לגור בו. אבל זה ההבדל. תראה, בוא אני אגיד. אני הרי שמאלני מזן מיוחד. אני לא כזה ליברלי ופרוגרסיבי. אני גם די הדתן. אין לי בעיה שבאופן עקרוני אנשים ייחדו יישובים להם עצמם, וזה כבר קורה היום, יש יישובים ליהודים בלבד ולערבים. בקיבוצים. איפה, נכון, איפה הבעיה שלי? הייתי מוכן להסכים, נגיד אם הייתי שופט בית משפט עליון או יועץ משפטי לאשר את זה, אם הייתי בטוח וסמוח שאותם תנאים יהיו ליישובים ליהודים וערבים בארץ. מכיוון שאני מכיר אתכם חתיכות גזענים מטונפים שכמוכם, אני יודע שככה לא יהיה מצב. פליישמן, הוא אומר שאנחנו גזענים מטונפים. כן, הזכרת את הקיבוצים, אני מציע לכל הרבים. הפרסית הולכת לצדד בך, יחתכת... תודה. יפה. אני אומר דבר כזה, אני לא רוצה לגור במקום שלא רוצים אותי בו. כן. אני לא מבין את האנשים שאני אבקר. אז איפה אתה גר? בדיוק. אבל עכשיו הוצאת אותי בקם מחשבה והיה לי משהו ממש. אז אוקיי, גלית. אני מוכנה לדבר. גלית ואז תחזרי. גלית ואז תחזרי. רגע, זה חשוב, תקשיבי, את אוהבי את זה. תמר זנדברג ציצה היום על החוק הזה, שזה חוק שכמובן צריך אותו סייף בחוק הלאום, אבל להומואים ולהטאבים, אוקיי, כן, מותר כי הם אוכלוסיות מיעוט שצריך להגן עליה. עכשיו, למה זה מפחיד אותי? כי אני ברגע שפוליטיקאים מתחילים להגדיר לי מי קבוצת מיעוט וצריך להגן עליו ויכול לפתוח לעצמו בסוף גטו, אני קצת לחוץ. מה, הם רוצים להכין שיווים להומואים וללסביות? כן, אוקיי, אני רוצה לומר דבר קטן ואז לומר דבר גדול, שמשום מה לא עלה בדיון הזה. הדבר הקטן הוא שגזענית וימנית ומלמיליאן ככל שיהיה, לא נוח לי לחיות במדינה שבה בן אדם לא יכול להיכנס ליישוב מסוים על בסיס. יכול, לא לגור. לא, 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 ההפרדות האלה לא נכונות, אבל יש פה דבר, דרמה הרבה יותר גדולה בסיפור הזה, שההחלטה שהמדינה היהודית תחפיף את המדינה הדמוקרטית, ירדה בגלל כחלון עוד הפעם. זאת הידיעה פה, הראל. זה מה שבאמת חשוב. עד עכשיו חוק הלאום אמר שיהודי קודם לדמוקרטי, וזה חשוב לאין קץ במיוחד מול בית המשפט, במיוחד מול בג"ץ. משפטית זה לא יכול לקרות. זה לא יכול לקרות. לא יעבור בג"ץ. תקשיבי, זה לא עניין שלא לעבור בבג"ץ. זה גם לא עניין שלא יעבור בכנסת. זה אומר שאת תצטרכי לשנות חוקים. זה אומר שיהיו לך פה חוקים שקיימים היום בספר החוקים בישראל, והם יעמדו בסתירה לזה. עכשיו, אתה אומר יהוד הגליל וכל אלה, כי פעם היה את הצורך, לא השתנה שום דבר מבחינה משפטית. לא תצביע על צורך מסוים, כמו נגיד להקים ישוב מאנשי צבא. את יודעת מה את אומרת לי? מה? אני אגיד לך מה את אומרת. במדינת ישראל יש חוק גזעני, קוראים לו חוק השבות. יהיה גם יישובים רק ליהודים, רק שזה יהיה בישראבלוף. תגידו, אני לא מקים רק ליהודים, אלא רק ליוצאי צבא שהיו בגולני, אגוז ומגלן. כמו ארי, הלכו עם זה לבג"ץ. שכחתי את שמו של הבג"ץ ממזמן שרה. בג"ץ קעדן. אוקיי, ברגע...